הגמרא במסכת חגיגה מספרת סיפור שפעם אחד, אחד החכמים, שמו רבא בר שילא, פגש את אליהו הנביא, ושאל רבא בר שילא את אליהו הנביא, מה הקדוש ברוך הוא עושה עכשיו בשמיים? אמר לו אליהו הנביא לרבא בר שילא, הקדוש ברוך הוא אומר דברי תורה בשם חכמים. רבי שמעון בר יוחאי אומר, רבי יהודה אומר, רבי יוסי, בשם החכמים אומר דברי תורה. אבל הוסיף ואמר לו אליהו הנביא לרבא בר שילא, אבל הקדוש ברוך הוא לא אומר דברי תורה בשם רבי מאיר. מאוד התפלא רבא בר שילא, הרי רבי מאיר חכם גדול, צדיק גדול היה, למה הקדוש ברוך הוא לא אומר דברי תורה בפיו? אמר לו אליהו הנביא, מכיוון שרבי מאיר למד מאחד החכמים שירד מן הדרך והתפקר בשם אלישע בן אבויה, בגלל שהוא המשיך ללמוד ממנו תורה גם אחרי שהוא התפקר, הקדוש ברוך הוא לא רוצה להגיד דברי תורה בשמו. ענה על זה רבא בר שילא ואמר לאליהו הנביא, אבל אנחנו יודעים שרבי מאיר ידע לברר את הטוב שבתורה של אלישע בן נבויה ואת הפסולת לזרוק, לדחות. רבי מאיר היה מספיק חכם כדי לדעת לדחות את הפסולת של התורה של אלישע בן נבויה. מדוע הקדוש ברוך הוא לא אומר דברי תורה בשמו? אמר לו אליהו הנביא, עכשיו הקדוש ברוך הוא בשמיים אומר, רבי מאיר אומר, והתחיל להגיד דברי תורה בשם רבי מאיר. לכאורה, הרי זה פליאה גדולה. רבא בר שילא לימד לימוד זכות אמיתי על רבי מאיר, והראיה שהקדוש ברוך הוא קיבל את הלימוד זכות הזאת. שואלים כל המפרשים שאלה, וכי הקדוש ברוך הוא לא יודע ללמד את הזכות הזאת? הרי אם רבא בר שילא אומר שרבי מאיר ידע לברר את הטוב מתוך הפסולת של התורה של אלישע בן נבויה, וכי הקדוש ברוך הוא לא יודע את זה, מדוע הקדוש ברוך הוא לא לימד עליו זכות? עוד לפני שאמר את זה רבא בר שילא. אומרים המפרשים יסוד עמוק ונורא מאוד בדבר הזה. הקדוש ברוך הוא בוודאי יודע את כל הלימוד זכות, על כל עם ישראל, על כל הנשמות, בוודאי יודע את כל הלימוד זכות. אבל הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בדרך כזאת שהוא אומר, אני רוצה שאתם תלמדו זכות. ברגע שאתם תלמדו זכות, אני מיד משתמש בזה. אני מצד עצמי כביכול מונע את עצמי. למה הקדוש ברוך הוא מונע את עצמו למד זכות? כי הוא רוצה שזה תהיה עבודתנו פה בעולם הזה. שאנחנו בעצמנו נלמד זכות. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.